שהיא זוכרת שהיה בר מצווה במשפחה, וכשהם עלו פה היה ירי. אמר לי הרב דני שגם ערבים נפגעו. לא. איזה שנה? הוא היה בן 13 היום, הוא אומר. 23? לא, איזה 30. מה? 30, משהו כזה. כן. אני לא זוכרת. 18 שנה בערך. בעקבות זה צה"ל שם פה את הביטונדות האלה כדי להגן על מי שעולה בכביש מפני ירי. עם סיורים אחרים יסבירו שזה חומות הפרדה, אפרטהייד. מה? לא, גם הולכים. כן, הולכים. אם לא הולכים, זה לא מסיבות ביטחוניות, זה מעצלנות, שקשה לעלות את העלייה. מה? אפשר אולי תצפית על העיר חברון. אתם יכולים לראות את מערת המכפלה. מזהים? מהצד ההוא. כן. העיר חברון בתקופת התנ״ך הייתה פה. לפני 1400 שנה התחילה לרדת למטה באופן לא הגיוני לחלוטין. הערים היו בנויות למעלה, ככה הן יכולות להגן על עצמם. למטה בעמק הייתה בדרך כלל אדמת סחר, סחף, ששימשה לחקלאות, ומכיוון שאז לא קנו בסוף אלא הוציאו לחם מן הארץ, אף אחד לא בזבז אדמות טובות שאפשר לגדל בהם כדי לבנות עליהם בתים. אבל כשמגיעים לפה המוסלמים יותר מאוחר, העיר מתפתחת מסביב למערת המכפלה, ואתם יכולים לראות לפי הצבעים של הבתים את השכונה הישנה יותר, את ההתפתחות של העיר, ומאחורינו את העיר החדשה, שאני לא יכולה להראות לכם 360 מעלות כי הערים כבר לא מראים מה יש מאחורה. אם תסתכלו ישר אתם יכולים לראות בתים עם שלוש שלבים: בית שנבנה אולי לפני 200 שנה, מעליו עוד קומה מאוחרת ועוד קומה חדשה יותר. העיר חברון, אפשר לומר שהרבה בתים נבנו פה טלאי על טלאי. מבחינתנו היישוב היהודי, אתם יכולים לראות את הקו ממערת המכפלה, בולט אני חושבת הבניין של בית רומנו, ואיפה שהלכנו לכאן, תראו כמה זה קטן ביחס לגודל של העיר שמסביב. ישיבת סלובודקה, שאני מראה פה את התמונה שלה, הישיבה ולידה הבית של הסבא נתן צבי פינקל, הייתה בצד מערב מאחורי הקניון עם הכיפה האפורה. תחשבו שזה היה, אז אם אתם מסתכלים על התמונה הזו רואים שהכל היה שומם מסביב, זה היה ממש בקצה העיר. היום לצערנו המקום הזה לא קיים. אריה קליין היה שבוע שעבר בסיור צבאי, הוא צילם לנו את המקום, עכשיו בונים שם עוד קניון או עוד איזה חניון למבנה מאוד גדול, ומישיבת סלובודקה לצערנו לא קיים יותר. כשאנחנו מדברים פה על העיר הזאת, חברון היא המרכז הכלכלי של הרשות הפלסטינית, הרשות הערבית. 40% מהתל"ג של הרשות זה מפה. יש לנו 17,000 מפעלים ובתי עסק בעיר הערבית שמוכרים ומייצאים בכל הארץ ובכל העולם. שיש מחברון מגיע אפילו עד סעודיה. לא מזמן היה אפשר למצוא פה על אחד הבתים גם שלט עמינח, מזרונים, כלי זכוכית, נעליים, ביגוד, אפילו הייטק, מפעלי פלסטיק שמייצרים, יש פה מפעל רויאל שמקביל לכתר שמעסיק פה 1,000 עובדים, שקיות ניילון שכתוב עליהם מפעל שומר שבת מיוצרות פה בחברון, הרבה מאוד דברים שאנחנו קונים בארץ מיוצרים פה. יש בחברון שלוש אוניברסיטאות, אוניברסיטת חברון, טכניקום, מקביל לטכניון, ואוניברסיטה פתוחה. רוב הערבים פה משכילים, גמרו אוניברסיטה. יש פה 4 בתי חולים, אחד אנחנו רואים פה ממול, בית חולים עליה. סיפרה לי תיירת אחת שטיילה שמה, היא אמרה שיש בית חולים מאוד מודרני שמופעל רק באנרגיה סולארית, יש שם גג מלא בקולטים. מה רמת הרפואה שם אני לא יודעת, אבל לפחות אנרגיה יש שם. אני אגיד לך למה הם באים אלינו. היה לפני הרבה שנים, כשהעיר הייתה פתוחה, מישהו שהיה לו מפעל בקריית ארבע,
והפועל שלו הערבי נפצע, והוא רץ איתו פה לבית חולים אליה, ואמרו שזה מצב מאוד מסוכן וחייבים לקרות את היד. והמעסיק קצת ריחם עליו, זה היה נראה לו לא הגיוני, לקח אותו לירושלים, להדסה, ובחדר מיון שמו לו פלסטר והכל הסתדר. אז זה פחות או יותר להבין למה הם באים אלינו. כשיש היום תאונת דרכים באיזשהו מקום, רוב הערבים לא מסכימים לעלות על האמבולנס של הסהר האדום ומבקשים להגיע להדסה. איפה בית חולים? בית חולים אליה, זה צריך להיות, לדעתי, איפה שהברושים, שמה. אם אני לא טועה, אולי מתחתיו, אולי מעליו, אבל זה צריך להיות האזור. אוקיי. למה אני מספרת לכם את זה? עוד דבר אני רוצה לומר על העניין הזה, שאמרתי שרוב הערבים פה משכילים, אבל בתוך כל המפעלים ובתי העסק פה מעסיקים את הערבים בשכר רעב. אני לפעמים חושבת שיש פה משהו דומה קצת לסין, שיש טייקונים שעושים הרבה כסף ומוכרים סחורה בזול ומשלמים שכר רעב של בין 50 ל-70 שקל ליום לפועל, שזה משהו שמאוד קשה לחיות מזה. 35 אלף ערבים שיש להם רישיונות עבודה בישראל ומקבלים שכר מינימום על פי החוק הישראלי, הם אלה שנחשבים מעמד יותר גבוה פה בחברה הערבית. חוץ מהטייקונים, אתם יכולים להתרשם שיש לנו ברכס, אפשר לראות שם את הכנסייה מהיחידות כמעט בחברון, אשל אברהם, שעברה ידיים בין הכנסייה הרוסית האדומה, השחורה לאדומה, עם עליית הרשות הפלסטינית. אבל אפשר לראות גם ממש ארמונות, ממש בתי פאר. יש שכונות בחברון שהן מאוד מאוד יוקרתיות, אנשים שחיים פה ברמת חיים שקשה לדמיין, ויש גם עניים מאוד גדולים. אני רוצה קצת להשוואה, אחרי שראינו את התמונה הכללית, לא רק למטה ברחוב עם החנויות הסגורות, לראות את הפרסום שאגודת האזרח ובצלם פרסמו, ובכל הם רואים את זה, והם מסבירים חברון, גוסט טאון, עיר רעים. בואו נראה אותה. אני לא אעריך פה, אפשר הרבה לדבר, אפשר לעשות תצפית, אבל אני רוצה שנספיק את התל. תבואו שם. בית הדסה, שם החצי משולש האדום שם, בערך. בסדר? מסגד הקשר, טוב, יאללה נמשיך. בכל מרחב חברון המעריכים שקטיים אלף ערבים, פה בחברון אולי 120 אלף. הם טוענים 180, ואנחנו 80 משפחות. כן. בינתיים. בואו, נרד למטה. שבים ירדו מצרימה. בואו. אני פה לשתף אתכם בסיפור של המשפחה שלי. לפני 20 שנה, ערב ראש חודש אלול, נסע באותו יום לכל מיני מקומות, הרב שלמה רענן. ההורים שלי גרו בקרוון פה שמאחורינו. אחר כך הוא הלך למערת המכפלה. ערב ראש חודש אלול זה זמן שכל המערה פתוחה והמונים מגיעים להתפלל במערת המכפלה, והייתה שם איזה חתונה של משפחת קם, ולא היה להם הרבה משפחה, אבל כל מי שראה חתן וכלה במערת המכפלה יצא, שימח אותם. מספרים שאבא רקד שם כמו אדם צעיר, ומכיוון שמכירים את המשפחה אז מישהו צילם אותו. התמונה הזאת היא חתוכה ומצולם בתמונה המקורית יחד עם בני המשפחה באותה חתונה. זו התמונה האחרונה שיש לנו מאבא שלי. היא צולמה שעתיים לפני שהוא נרצח. הוא אחר כך בא הביתה פה לתל חברון, אכל ארוחת ערב, לבש פיג'מה, הלך לישון.
אמא הייתה בחדר השני, בדיוק באמצע שיחת טלפון. הם תכננו לצאת לנופש בגוש קטיף לסוף השבוע, והיא רצתה לראות שהסידורים האחרונים מאורגנים, והיא פתאום שמעה זעקות אימים מהחדר השני. היא אמרה שהיא בהתחלה בכלל לא חשבה שזה אבא. היא אמרה בחיים היא לא שמעה אותו צועק, אבל אחר כך הוא ברח לחדר השני. אחר כך הבנו גם שמחבל נכנס דרך החלון האחורי ודקר את אבא כמה פעמים בחדר שינה, ואחר כך אבא ניסה להיאבק איתו והלך לחדר השני. אמא ניסה למשוך את אבא מהמחבל ולשחרר אותו, והמחבל משך מהצד השני. בסופו של דבר הוא דקר שוב וזרק בקבוק תבערה, אולי מהצעקות הוא נבהל, הוא חשב שהוא ישרוף את כל האנשים, הוא ברח. נס שאימא שלי ניצלה, היא הצליחה להזעיק אנשים שיחבו את האש ולא כל השכונה פה תשרף. אימא שלי אחות והיא לא הצליחה להציל את אבא. היא ניסתה לעשות לו החייאה, ואבא שלי נרצח פה בבית הזה לפני 20 שנה. בעקבות הרצח הזה אפשר להגיד שהיו שתי דברים מאוד משמעותיים. היה פה פחד די גדול, ואנשים, היו פה רק 7 משפחות, 7 קרוונים, לא היה עוד את הבניין הזה, והיה פחד, אנשים רצו לעזוב את היישוב. ובשבת אמא ביקשה מראשי היישוב להגיע אליה הביתה, והיא ביקשה להקים כולל לזכרו של אבא, כולל אור שלמה. היא אמרה, אם אני אעזוב עכשיו את המקום, זה פרס לטרור, זה רק יעודד עוד יותר מחבלים לבוא ולרצוח יהודים, אני חייבת להישאר פה. אבל איך אני יכולה להישאר? אני רואה את התמונה הזו מול העיניים כל הזמן. והיא ביקשה שיקימו כולל, אמרה, אם היא תשמע את לימוד התורה, כמו שאבא שלי היה לומד כל החיים שלו, זה מה שייתן לה את הכוח להמשיך. ובאמת בחדר השינה שלהם הרחיבו את החדר, וממש אחרי החגים כבר התחילו ללמוד פה, מאז ועד היום, כולל אור שלמה. כשישבנו 7, בנימין נתניהו בא לנחם אותנו, ואימא שלי אמרה לו, תשמע, המחבל זרק בקבוק תבערה, 7 קרוונים בשנייה היו יכולים לחס וחלילה להישרף פה, הילדים, האנשים, תן לנו אישור בנייה במקום הזה. אז יש לי תעודות פה מלפני 200 שנה, 1811-1816, שהקהילה היהודית קנתה את האדמות של תל רומדה עם עצי הזית, שאנחנו נראה עוד מעט, נדע שהם לפחות בני 200 שנה, בכסף מלא, אף אחד לא ירער על הרכישה הזו, אבל רק אחרי הרצח של אבא נתנו לנו בעצם אישור לבנות בניין. אנחנו חששנו שאם נוריד את כל הקרוונים ונבנה פה 17 יחידות דיור, השמאל ינסה לעצור אותנו ולא לתת לנו לחזור. אז החליטו להשאיר פה נוכחות יהודית ולעשות את הבנייה בשתי שלבים. אז את שתי הקרוונים שהיו פה העבירו לשם על קומות, יש לנו פה קרוונים בשתי קומות, ועשו חפירות הצלה בגלל שהמקום הוכרז אזור ארכיאולוגי, ומצאו את הדברים המדהימים שאנחנו רואים פה. אנחנו נלך מהסוף להתחלה, אחר כך נראה את התקופות הקדומות יותר. יש לנו למעלה גת מתקופת בית שני, יש פה ממגורה שאנחנו רואים פה, ממגורה זה אפשר להגיד המקרר של תקופת ההתנחלות, תקופת יהושע בן נון, לא שמרו אז אוכל במקרר, אז היו עושים בורות ושומרים את המזון בקירור מתחת לאדמה. יש לנו מבנה, שרידים שלו שאנחנו רואים פה, מכונה מבנה 4 המרחבים, נראה לי שאתם טיילים ותיקים מכירים אותו בטח מהרבה מאוד אתרים בארץ. מה שמעניין פה זה שבאחד החדרים נמצאו שרידי קנקנים ו8 חותמות למלך, שאתם יכולים לראות בתמונה שם מולנו, חותם למלך חברון שמצאנו בכל הארץ, 4 סוגי חותמות למלך מתקופת חזקיהו. את יכולה לקחת.
תודה. מצאנו למלך זיף, למלך סוחו, למלך ממשת, למלך חברון. הערכה היא שזה לא ארבע מלכים, אלא ארבע מחסנים שאגרו מזון בתקופת חזקיהו לפני המצור עם סנחריב. ופה בחברון מרגש מאוד למצוא חותם כלים שכתוב עליהם בעברית את שם המקום ועם סימן שלטוני. אני מאוד מתרגשת מזה. תחשבו שאיפה שאנחנו עומדים עכשיו, לפני 2,700 שנה, היה פה בית מגורים, גרה פה משפחה, והשאירו לנו את הסימנים שלהם. בואו נמשיך. כן, היא גרה כאן. כן, מה שאת צודקת, כשבנו את הבניין, הכולל עבר לבניין, ראיתם אותו, ואימא שלי גרה צמוד, אנחנו צוחקים עליה שהיא המשגיח, היא מביאה להם את העוגות, את השתייה, דואגת שילמדו, אז בואו. סליחה. הצירה נחן. יש לנו חשיפה של חומות העיר חברון. תחשבו שקצת קדימה, איפה שהקרוון שלי, אנחנו מחוץ לעיר המקראית, אמא שלי כבר בתוך. יש פה חומה ועובי של 7 מטר, חומות כנעניות בנות 4,500 שנה. תדמיינו את החומה הזאת בגובה של הבניין, זה משהו עצום. מדרגות מקוריות שהובילו לתוך העיר, וחומות מאוחרות יותר, עובי של 3 מטר מתקופת האבות. הערכה של ארכיאולוגים, יש כל מיני דעות איפה היה שער העיר. יש ארכיאולוגים שעל פי הסימנים שמצאו בצד השני של הכביש, שמעריכים ששער העיר היה פה ממש על הכביש שאנחנו הלכנו. פה עמד אברהם אבינו וקנה את הקניין הראשון בארץ ישראל, קנה את מערת המכפלה במסע ומתן ארוך. פה הוא עמד אולי והספיד לשרה, יש מדריך טיולים מאוד מיוחד בשם, מה? ראיתם בסרט? צילמו אותו בבית גוברין. לא היה מספיק יוזמה לעשות אותו במקום, אבל בכל אופן, הרב שמחה הוכבורן כל פעם מספר ומתאר את ההתרגשות של המעמד הזה, שבעצם לא מכרו פה קרקע לאף אחד. רק אחרי שגופתה של שרה מוטלת לפניהם, הסכימו למכור פה את הקרקע ליהודים, והוא תמיד שר פה עם הקבוצות את ההספד שאברהם אבינו הספיד את שרה, אשת חיל, מי ימצא ורחוק מפנינים מכרה. בואו, נמשיך לתל. אנחנו היינו שכנים של משפחת קם עוד בחוץ לארץ. כן, אני לא יודעת מי בדיוק במשפחה שלהם התחתן. אני מכיר רק 2, הם כן, נולדו את פה, מנשה. כל היתר הם ילדו פה, אני לא מכיר. כן. אני מכיר רק ציוויה כן. ויוני. כן, ציוויה הייתה בכיתה שלי. אני חושבת שזה מישהו, אח או אחות של ההורים, כי זה היה זוג מבוגר שהתחתן, ולכן לא היה הרבה, או שזה היה נישואים שניים. כן, בשמחה. אנחנו עכשיו עושים תצפית על בית העלמין היהודי. החלקה שקרובה לנו זו החלקה הקראית. קדום? כן, היו פה קראים. הרב מלכאל אשכנזי קנה את הרובע היהודי מהקראים שהיו כאן קודם. הטורקים חשדו בהם שהם נאמנים לממלוקים ולכן טבחו בהם, הרבה מהם ברחו. אבל יש פה קהילה קראית שהייתה בחברון. מאחורה אנחנו רואים את החלקה הספרדית, ומה שאנחנו לא רואים מאחורה זה את החלקה האשכנזית של חב"ד, שחזרנו מלחמת ששת הימים, לא מצאנו את בית העלמין. כמו שאתם רואים שם הכל חרוש, ערבים גידלו פה ירקות, השתמשו במצבות לבנייה, בנו בתים, הבתים שאנחנו רואים פה ולמעלה בנויים על בית העלמין היהודי. הכביש שממשיך מפה הלאה בהמשך הוא בנוי על מצבות של יהודים, על בית העלמין היהודי. ואני לא אכנס לשיקול, אולי כן, שרה נחשון שבנה בן 4 חודשים נפטר, התעקשה לקבור אותו פה בבית העלמין,
והצבא לא אישר, אבל היא התעקשה, לקחה את התינוק המת בידיים שלה, התחילה ללכת, ואף אחד לא יכל לעצור אמא עם תינוק מת בידיים, ובסופו של דבר היא קברה אותו פה, איפה שהעץ בראש הראשון. היא עמדה על הקבר ואמרה, כשאנחנו רוצים לראות עיר ומחפשים מתי נגיע לעיר, כשרואים את בית הקברות, יודעים שקרובים לעיר. היא אומרת, אברהם אבינו קנה את חברון כדי לקבור פה את שרה אשתו, ואני שרה קוברת פה את בני אברהם בתפילה שנחזור לעיר חברון. ובאמת כמה שנים אחר כך היא הייתה עם אנשים שנכנסו לבית הדסה וזכו לראות גם בבנייה של חברון פה מחדש. אנחנו רואים פה את חלקת הרבנים בתוך העיגולים שם. המצבה הבולטת זו המצבה של הראשית חוכמה, רבי אליהו דוידש. לידה יש מצבות של גדולי ישראל, השדה חמד, המלאכת שלמה, החריף שהיה היורצייט שלו, החסד לאברהם שהוא עשה ברבא של החידה, ושתי מצבות שאנחנו לא רואים אותם מכאן כל כך, אבל הן הכי קרובות אלינו לכיוון הזה, זה המצבה של הרב אליהו מני ואשתו סמרה, שבשונה מכל הקברים שאתם רואים שהם פונים לכיוון ירושלים, הוא ביקש להיקבר לכיוון מערת המכפלה, כשהוא אמר שכתוב בקבלה שתחיית המתים תהיה ממערת המכפלה, ולכן המצבות האלה בשונה לשאר פונות לכיוון המערה. בואו. גם הרב לוינגר היום קבור בחלקת הרבנים. כן. אני לא סיפרתי על המצבות של נרצחי תרפ"ט. אני הסיור בבית העלמין אפשר כמה שעות, אבל אני רוצה שנספיק את התל ואנחנו בסוף הזה, אז בואו נתקדם. אתה ראית אנשים, אתה רואה שם? כן. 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 לא יודע בבני ברק במקרה, או באנגליה משהו פה לארץ, היה בבני ברק. אבל יש הרב חיים קניבסקי. כן. נשאל אותו. כן. מספר, הרב קניבסקי עשה ככה. כל השעה זה לא. כל הזה זה. רק כל המדרשים לו, כך אמר כמה, שלמה לו, תיקוני זוהר, כך וכך וכך, שם זה כדור. והוא מצא לו את המקום. וואו. רגע, נעצור רגע פה. לפני שנמשיך לשם, שתי דקות נעצור כאן. אנחנו נמצאים בתל חברון המקראי, באזור שהעיר התפתחה מחוץ לחומות בתקופת בית שני, ויש לנו פה אזור תעשייה, בתי בד, גתות, כבשנים להכנת כלי חרס, בריכות שממש רואים שאחת בריכות שקיעה של הכנת חומר לכלי החרס. אני חושבת שעכשיו אנחנו בתקופה של חנוכה, אפשר לדמיין איך היו מכינים פה שמן זית זך, ובואו נראה את הדבר הכי מיוחד שיש פה. עוד שהיינו קודם, זה לא תל חברון? כן, אבל שם זה הצד הצפוני ואנחנו עכשיו במערב, בדרום, אתה צודק. אנחנו, כן, מקיפים אותו. אוקיי. עד לא היה גידור בכלל. כן, נכון. נכון, עשו פה גם עבודות שימור של לתחזק את המקום. מתאר לה. כן. טוב, אז רשות העתיקות עושים פה חפירות לפני כ-4 שנים. חופר פה ארכיאולוג בשם שלמה בן דוד ועמנואל אייזנברג שחפר גם מתחת לבניין. הרבה מאוד פוליטיקה, יש הרבה ארכיאולוגים שלא רצו להגיע הנה, פחדו. לדעתי אחר כך אכלו את הכובע כשראו מעמד פה. שבוע אחרון לחפירה. רשות העתיקות עושים פה איזשהו סדר של שבילים, נתקלים במשהו והם מתחילים לחפור ומוצאים מקווה ואחר כך עוד אחד. אז אנחנו עכשיו בשני, מקווה ענק, מרשים בגודלו, עם 3 דרכי גישה ללמטה ואפשר אפילו רביעים מהצד. כשלמטה יש 2 פתחים, מזכירים קצת את חמם שרה בחברון, מי שמכיר. אחד כנראה נכנסו בו הטהורים, ואחד הטמאים, הטמאים ויצאו הטהורים.
נמצא מולנו איליה, שהוא ארכיאולוג שמתחזק פה את הדבר, ואנחנו הרבה לומדים ביחד ללמוד את זה, אבל אני חושבת שזה אחד הדברים המרשימים ביותר שנמצא באזור יהודה, שמראה לנו שהייתה פה התיישבות יהודית מאוד מאוד מסיבית, לא כמו שחושבים שהיו פה רק אדומים. לפני שבוע איליה ראה אותי פה בלי שאני מוציאה הגה, הלכתי עם המצלמה וצילמתי את יהודה שאול עם שתי אנשים מארגון עמק שווה, אז לא ידעתי מי הם, רק ניחשתי, וכתב מגרמניה שהם עומדים פה מול המקוואות האלה ומנסים להסביר לו כמה המקום הזה בכלל לא חשוב לעם היהודי. מה? בכלל היו פה אדומים, אפילו אם הם התגיירו, זה משהו אוניברסלי, והוא ממליץ לכתב הגרמני שיכתוב בכתבה שאת האתר הזה צריך להעביר לניהול הרשות הפלסטינית. אז אני חושבת שהעובדות לא מבלבלות אותם, אבל אותנו הן מרגשות מאוד. אנחנו יודעים שחברון הייתה עיר יהודית, אנחנו יודעים את זה מהמקורות, אבל לראות דבר כזה בשטח, אני חושבת זה משהו מיוחד, ובואו נראה את השני. בפנים למטה, כן. פרצת רב את בית של שאלה טובה, אני עומדת כרך שהוביל תוך העיר, אנחנו רואים פה תעלת מוזים תיח מלפני 2000 שנה, וכמה שאלות, אנחנו מדברים על מקוואות מתקופת בית שני, אפילו סוף בית שני, כשאפשר להגיד שכתוב על התקופה הזו שפרצה טהרה בישראל ולכן בונים מקוואות, אולי קודם השתו במעיינות ומקורות טבעיים. עוד דבר, שזה הערכה שאמר לי אריה קליין ומחבר אותנו אולי לחנוכה, אנחנו מוצאים בכל אזור יהודה מתקנים חקלאיים שלידם מקוואות. אם תחשבו על כפר עציון, בת עין בכניסה, חוות יהודה, והערכה שתעשיית השמן והיין בטהרה לבית המקדש הייתה פה, ולכן הפועלים צריכים מקוואות. יכול להיות שזה שימש גם לעולי רגל, יכול להיות שזה שימש אוכלוסייה גדולה, אבל ככל הנראה גם את הפועלים שהכינו את השמן והיין בטהרה למקדש. בואו נמשיך. זאת תעלומה, תעלומה שאני שמעתי הרבה ניחושים אבל אף אחד אין לו ידע. מישהו אמר לי אבנים לא יכולות לדבר. אז מה שאנחנו יודעים בוודאות שזה מקווה, כל הסממנים זה בוודאי. למה שלוש? לא יודעים. אמרו שגם בקומרן מצאו דברים דומים, יותר קטנים. אחד שלא משתמשים. אחד שיוצר הפרדה, שלא יהיה מגע, אולי אחד לכלים. לא יודעת. שנחזור בסך, יש לך את הספר שלך, אפשר לראות? כן, כן. כי אנחנו באנו אחרונים. כן, כן, אפשר. אם יפתחו שם שולחן עכשיו, אנחנו נגיע לשם. כן. אני קוראת לה ספר חברון שוברת שתיקה, בערך מה ששמעתם בסיור, אבל הרבה יותר רחב. אתם יכולים לראות פה מצד ימין חתך של התל, שאפשר לראות ממש את התקופות, מתי הייתה התיישבות, היו חרסים, מתי נחרב, ואנחנו יורדים פה לחומות מאוחרות יותר. לא, אבל זה שביל שסומן על ידינו באותו דרך. אוקיי? כן.
כל הזיתים האלה זה חלק מהזיתים? כן, זה חלק מהחלקה, ואת רואה כמה אכפת להם, הם לאט מהבתים, הם בונים בתים. אין דרך לזה. אנחנו, יום יבוא, איך מישהו אמר, ונזכה ליהנות מזה. אנחנו קצת בקיצור, התעכבנו במוזיאון קצת, אבל מוזמנים פה גם לסיור יותר מורחב, אבל אני אגע בנקודות המרכזיות, יש לנו עוד 7 דקות עד לסיום הסיור, ואנחנו נרד למערה. יש פה חשיפה של כמעט 60 מטר, תתרשמו מהאבנים לכל האורך פה, של החומה השנייה שראינו מתחת לבניין, החומה מתקופת האבות. תתארו לעצמכם שמגיעים לפה המרגלים אולי מלמטה, לכן הם הרגישו שהם נראים כחגבים, אף על פי שמבחינה אמונית אנחנו היום אומרים עליהם ביקורת, אבל גיאוגרפית אנחנו יכולים להבין את הדימוי הזה. הם רואים פה ערים גדולות ובצורות, תראו מה זה. בשילה גם יש כזה חומה. נכון, נכון, זה מה שמצאו פה בארץ. יש לנו פה ביצורים, אתם רואים חלקלקה מתקופת בית ראשון שחיזקו את החומות ואולי גם מגדל שהיה פה בכניסה. במקום הזה מצאו חותם. חותם, יש לנו 2 סוגי חותם. יש חותם ששמים על האצבע, כמו אמן, שהיה חותם בטבעת המלך, ויש חותם שהיו לובשים כמו שרשרת, כמו שאומרים בשיר השירים, סמני כחותם על ליבך. מחזיקים אותו ולא מזיזים, איתו חותמים. חותם כזה שהיה שרשרת, מצאנו פה עם שם בעברית לשפתיה בן סמך. דרישת שלום מיהודי שהיה פה בתקופת בית ראשון. בואו. מה? הפתיח פה כבר שלנו, נכון? מה שלנו? זה משהו שעכשיו עשו. כן, זה עכשיו עשו, כן, כן. מה? כן. אז הוא בעורבית שנרצחו, זה בקריית ארבע? בקריית ארבע. בקריית ארבע, אבל הוא לימד פה בישיבה בבית רומנו, בשווה חברון. כמובן שאנחנו רואים פה אלמנטים של שימור של רשות הטבע והגנים, כמו הצינורות שלא היו כנראה בתקופת האבות. פלסטיק מתקופת. כן. אז החומה פה מ... 3,800 שנה בערך. זמנים רגלים, זה משהו כזה? אבות, אנחנו מעריכים 100 אבות. 100 אבות, אז זה החומה. כן, זה עצי הזית, כן. מה שאנחנו רואים פה זה פינה של החומה, זו חפירה מהראשונות שנעשו בתל על ידי המונד, 1965 או 66. הוא מצא את הפינה הזו לפני החשיפה של רשות העתיקות, המונד, אחר כך כתב את המאמר, הוא לא פרסם את התוצאות, אבל תלמיד שלו בשם צ'דוויד פרסם את זה. הם קראו למקום הזה חומות קיקלופיות, תורגם לעברית חומות הענקים. ביישוב תמיד היה, כשהיו עושים טיול בשטח, היו אומרים בואו אנחנו הולכים לטייל בחומות הענקים, זה המקום הזה. אתם יכולים להתרשם מעצי הזית העתיקים, הרבה אגדות יש בני כמה הם מאלפי שנים ועד זה, אנחנו יודעים לפי התעודות שמוזכר שהקרקע נרכשה עם עצי הזית שהם לפחות בני 200 שנה. בתעודה שהרב חיים בג'אי קנה את הקרקע, יש גבולות של החלקה שאנחנו לא מכירים היום, מבאר הלווסטה המזרחי עד לעץ התאנה הרומני, לך תדע היום איפה זה היה. אבל יש לי תעודה נוספת מ-1936, אני לא יודעת אם זה היה לפני הגירוש של היהודים או לא, אבל הם מחכירים את הקרקע בתל רומדה לערבי שישמור להם על הקרקעות תמורת חלק מהיבול, בתנאי שהוא מחזיר להם בסוף השנה את הקרקע. ופה יש כבר גבולות שאנחנו מכירים היום מבית העלמין היהודי עד לבניין ההסגר. בואו טיפה נתקדם ונראה את בניין ההסגר.
זה בניין שהיו שמים שם אנשים שבאים לארץ לראות שאין להם מחלות, זה היה קצת מחוץ לעיר. זה הבית שאנחנו רואים פה למטה עם הכיפות השחורות. כאן, ממש כאן, את רואה למטה, זה נמצא ממש מעל כיכר גרוס. כלומר, אנחנו יכולים, קרנטינה בדיוק, ואנחנו יודעים שבעצם כל ההר הזה נרכש בכסף מלא על ידי הקהילה היהודית. בתקופה הירדנית התחילה פלישה ובנייה על הקרקעות, וזה מה שאנחנו רואים פה מסביב. תסתכל על הבניין שם עם כיפות שחורות למטה. כן, בואו. כיכר גרוס ממש מתחתיו. הבניין הזה הוא ממש מעל כיכר גרוס. אבל זה בית העלמין הערבי, לא? זה בית העלמין הערבי שמול כיכר גרוס. זה ככה פה. אתה לא רואה את הכיכר. כן, אנחנו יכולים לראות פה. הכביש שעולה ישר למעלה, כאילו. כן, כן. הכביש שעולה למעלה, היה עקרונית, אפשר להגיע לתל חברון גם מהצד ההוא, אם לא היה סגור. אנחנו רואים ממול בסיס של שכונת אבו סננה, שאנחנו גאים בחנוכיה, שכל לילה מאירה פה. את המקום. יש לנו פה חומה של האוניברסיטה. הוא לא מצא ממצאים יהודיים. אתם רואים פה חתיכת פסיפס שנשארה כאן, אבל נמצא פה ממצא מאוד נדיר, לוח טין שכתוב בכתב היתדות בתקופה שלפני האבות, שזה מהנדירים שנמצאו, יש בודדים שנמצא משהו כתוב מאותה תקופה, אבל זה לא משהו יהודי. לשכנים שלנו זה לא מאוד משנה, הם מבינים כל מה שהיה בעבר, כנראה יש לו איזשהו זהות יהודי, ואתם יכולים לראות להתרשם משימור האתר. המקום הזה היה מלא זבל עד למעלה, נועם ארנון יחד עם עיריית חברון עשו מבצע, ניקו את הכל, אבל מתחיל עכשיו להיערם שוב. ומי שייך את כל העצים עכשיו? הערבים טוענים שזה שלהם, אנחנו יש לנו תעודות שזה שלנו. קווה שיום אחד הצדק יצא לאור. בינתיים הם עוסקים פה? כן, הם עוסקים פה לא רק הם, אלא מביאים ארגונים בינלאומיים ועושים פה פסטיבל מסיק. בעצים שלנו. הקטע שלנו, מה שראינו זה מתוארך לאיזה תקופה של הבית? תקופת האבות. תקופת האבות. הקיקלופית, כן, זה המשך של החומה השנייה שראינו שם. כלומר, מתחת לבניין יש לנו חומה קדומה יותר. רום האבות, מה שראינו. כן, ראינו שם כנעני, כן. ומהצד השני שלה ראינו שרידים של החומה, שזה ההמשך של השנייה. מתי המחצת לגוף החבר? אנחנו פה 16.5 שנים. מה היה כתוב מה שרצו פה? מה? מה היה כתוב? כתב היתדות? רשימה של בעלי חיים לעבודה זרה. אם אנחנו פונים פה למעלה, אנחנו רואים פה את התצפית שהיינו עוד על הגג. פה למעלה יש את קבר ישי ורות, אבל אנחנו נחזור בעצם סיום הסיור דרך המעיין לכיוון מערת המכפלה. בואו. לא מגיעים לבית רומנו? היינו שם. לא, אני כמובן, את האוטובוס, אבל אני יכול... אנחנו נעבור ליד. נעבור ליד תחנה. כן. כן. אנחנו יורדים ליד התחנה של בית רומנו. כאן, אבל כשנכנסים... אני לא... עם הרמקול? כן, זה עמוק 9 מטר, יש שם חדר בפנים, אפשר לשחות, אבל נראה לי שלא נעשה את זה עכשיו. כן, המעיין הזה נקרא בערבית מעיין אנג'דדה, המעיין החדש. באינתיפאדה הראשונה, הרשות הפלסטינית, הרשות הערבית, חשבו שישראל תגיב בתקיפות ותסגור להם את מקורות המים, את הברזים והצינורות, אז הם פנו פה לאידריס הערבי שגר פה מאחורינו, ואימו עליו שאם הוא לא דואג שיצא מפה מים, אז הראש שלו לא יישאר באותו מקום. והוא מביא לפה משאבות, מוצאים פה כמויות אדירות של בוץ ואפר ומחדשים פה את המעיין. אז לכן בערבית הם קוראים לזה מעיין ג'דדה, המעיין החדש. אנחנו קוראים לזה מעיין אברהם. מעריכים שזה היה מקור המים של העיר שנמצאת למעלה. לא מצאנו
עדיין תעלות כמו נקבת השילוח שמקשרות את המעיין לעיר. אולי יום אחד עוד ימצאו משהו, אבל זה מעיין אברהם. אין פה את באמת נביאה? יש נביאה. יש נביאה, היא הייתה פשוט מכוסה בבוץ ושפח עפר. בואו. מה? כן. יש דברים מעניינים. היה להם בקיץ מנהג כזה כל פעם אחרי הסעודה לרדת לטבול פה, ובאחד הפעמים מחבל רץ משם, יש את זה במצלמות אבטחה, וזורק סלע על הילדים למטה, ושלב גרבובסקי נפתח לו הראש, נזקק ל-12 תפרים, נס שהוא נשאר בחיים, זה גם גובה וגם אבן גדולה. הבן שלי למזלנו היה קצת פנימה במעיין ולא... אז מה שהם תפקדו אחר כך הילדים האלה חבל על הזמן, אחד עזר לשני וקרא עזרה ותפקדו כמו צוות כוננות, אבל מאז יש פה יותר נוכחות צבאית, אתם רואים עמדה למעלה, שאנחנו מגיעים לפה, משתדלים גם להגיע יותר וגם שתהיה פה תנועה יהודית. מגיעים לפה אנשים כל הזמן לטבול. כן. בחלק הזה לא הייתי מדהים. כן. זה בעצם הספרדית של השכונה תכונת המעיין, שיפוץ ספרדי. יש לי מתרגמת טובה, אבל כן, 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 אני צריכה עוד למצוא דרך מי לעשות את ה... אני אגיד ברמקול, את הפסיפסים היפהפיים עשתה חווה שמולביץ', חלק מהם יחד עם הנוער של חברון. יש נגדם דרך אגב בגץ שהיהודים מנסים לשנות את האופי הפלסטיני של הרחוב על ידי השלטים האלה. יש גם שם וגם במערה, כן, וגם פה בכיכר גרוס. פשוט לעשות מחקר מה זה פלסטיני. כן. תודה רבה, אני ממש ממש מעניין ומחכים, זאת פעם ראשונה שאני פה וכן, תודה, תודה, כן. להזמין סיור בטלפון, כאילו להשיג אותך. אתה רוצה לעשות סיור, לארגן קבוצה? לעובדים שלי, אני חושב, השאלה, תראי, הם חילונים רובם, יש ערבי אחד, נוצרי, שייך? שהוא, יש לו תעודה.